נושא חשוב שלא מדברים עליו מספיק זה איך חברות ה-AI משתמשות במידע שלנו כדי לאמן את המודלים שלהן. השבוע זום הציגה את זום AI Companion, עוזר בינה מלאכותית חדש, שעוזר למשתמשים לתמלל פגישות, לחולל אקשן אייטמס ולשפר את יעילות עבודת הצוות שלהם. זום AI Companion יהיה זמין לכל המשתמשים בגרסת הפרו ומעלה ללא עלות נוספת. לקראת השקת השירות, זום פרסמה תנאי שימוש מעודכנים שבעצם מתירים לה להשתמש בשיחות הוידאו שלכם כדי לאמן את המודלים שלהם לעתיד. למשתמשים לא הייתה בעצם אפשרות לסרב. התעוררה סערה ברשת וזום הגיבה מהר מאוד לביקורת ואמרה שהיא לא תעשה את זה בלי הסכמת הלקוחות. אבל גם ההתחייבות הזאת מגיעה עם כוכבית. למשל, אם אתם מצטרפים לשיחת זום של מישהו אחר שאישר את זה כבר, אותה שיחה כן יכולה לשמש אותם כדי לאמן את המודלים בעתיד. אני חושב שזו רק ההתחלה של מאבק גבולות בין חברות לצרכנים. הסיבה שזום צריכה את המידע הזה היא כדי לקנות תכונות טובות יותר למשתמשים שלה. ניסיון לשפר את מודלי הבינה המלאכותית הוא לא בהכרח רע, אם זה משפר את חוויית השימוש. האם אנחנו צריכים לוותר קצת על הפרטיות שלנו כדי לקבל מוצרים טובים יותר שמקלים על החיים שלנו? דעתי זו בהחלט סוגיה לגיטימית, אבל חברות צריכות לגלות הרבה יותר שקיפות בעניין. הן יצטרכו להסביר בדיוק איך וכיצד ועד כמה הן מתכוונות להשתמש במידע שלנו, ולתת לנו, המשתמשים, אפשרות גם לשנות את זה, להסתייג ולהגביל את זה.